שלום, היום אנחנו עושים פרויקט ממש מגניב. זה בעברית זה נקרא קשת גלגלות, באנגלית זה נקרא compound bow. קשת מרוכבת, לא יודע. בעצם משחילים את החץ, שמים אותו מאחורה ושימו לב לגלגלות, זה החלק הכי יפה. יש לזה בעצם, המתיחה נוצרת על ידי הגלגלות וזה פשוט דבר ממש יפה. קשת שאני הרבה זמן רציתי לקנות, להתאמן, לשחק עם זה, והפעם ראיתי את המודל הזה בטינגי, אמרתי אני חייב להדפיס. אז יום של הדפסה בערך, מלא חלקים, כל זה בהרכבה, הוראות מאוד מאוד פשוטות, הבן אדם שעשה את זה מוכשר בטירוף. זה חוט דייג, זהו, הדפסתי את זה מ-PLA, כל הלבן זה PLA של פילמנטק, כן, PLA של פילמנטק, והשחור זה PETG של טסלה. חומרים מאוד מאוד טובים, מאוד מאוד טובים. אני אוהב את הצבע הלבן שזה, לבן פנינה אם אני לא טועה, קוראים לו. וכמו שאתם רואים, ה-PETG עושה את העבודה שלו, הוא עושה באמת יש לו את הגמישות הזאת שהוא צריך. וה-PLA הלבן חזק מספיק בשביל שהכל יעבוד. הקשת הזאת לא חזקה כמו שציפיתי שהיא תהיה, מצד שני, תראו איזה קטן זה יפה פשוט לתלות את זה בבית. את כל המתיחה של החוטים אני לא הולך לפרסם כי זה היה סיוט קטן ונקרא לי חוט אחד ואז עשיתי חוט חדש, אבל את כל הבנייה של הקשת, כן, יש טיימלפס של זה, זה יצא מאוד יפה. אם אתם בונים את זה, אל תשחררו את החוט. אסור לראות קשת על יבש ואז אתם פשוט תצטרכו למתוח את כל החוטים מחדש ותקראו אותם והכל. פרויקט מאוד מגניב, מאוד יפה. בואו נבנה ותראו איך זה יורה. בשביל להכין את החצים לוקחים משייף, אני השתמשתי עם משייף מרובע, לוקחים שיפוד, עדיף שיפוד טיפה יותר רבה מהרגילים הזולים, ופשוט מתחילים לשייף אותה מאחורה. עושים לו חריץ כזה יפה, שהחוט יוכל לשבת בפנים, ועדיף לא לעשות את זה עם סכין, אם תעשו את זה עם סכין זה יפתח את השיפוד ואז לא תוכלו להשתמש בו בכלל. יש לי פה 4 שיפודים מוכנים, הגיע הזמן לנסות אותם. סך הכל יצא פרויקט ממש מגניב. אני מאוד אוהב איך שהקשת נראית, למרות שהיא לא מספיק חזקה. יכול להיות שעם חוט אחר אולי טיפה יותר גמיש, או טיפה יותר קשיח, לא יודע, צריך לשחק עם זה, היא תהיה יותר חזקה. אם יש עוד פרויקטים מגניבים שאתם רוצים, תגידו לי ואני אעשה אותם באהבה. וזהו, להתראות. נגמר הסרטון, נגמר הסרטון.